היום האינטרנט הפך להיות סוג של שדה של מלחמה. כבר לא כל כך ברור מה הולך שם. כולם יודעים שהאינטרנט זה כלי חזק, אף אחד לא באמת יודע עד כמה, ואף אחד לא יודע מה צריך לעשות כדי להשיג את התנועה האפקטיבית. היום יש 4 מיליון גולשים על בסיס יומי באינטרנט. 92% מתוכם גולשים דרך גוגל. איזה מילים אני צריך לקדם? להגיע למקומות הראשונים כדי ליצור תנועה שהיא גם טובה וגם ממירה. יש גוגל רגיל ויש גוגל ממומן. שמעתם בטח כבר מושגים כמו PPC, כמו PPV, כמו PPL. אני בא לעשות לכם סדר בכל הבלגן. אז תרשו לי להציג את עצמי. אני יונתן, ביחד עם איתמר צוקרמן אנחנו מנהלים סטודיו HD. סטודיו שמספק שירותי עיצוב גרפי, בניית אתרים וקידום אתרים אורגני וממומן לכל סוגי הלקוחות. ואני רוצה להזמין אתכם לסדנה מאוד מאוד מיוחדת שתארך ב4 לפברואר ביום שישי מ-9 בבוקר עד 1, שתיתן את כל הכלים לבעל עסק או לעצמאי או לבן אדם שעובד בחברה ואחראי על התחום של האינטרנט, איך לצבור לקוחות בצורה אפקטיבית ביותר. כלים לקידום אתרים אורגני, כלים לקידום אתרים ממומן, ללמוד קצת על שיווק אופליין מול אונליין ולעשות את ההשוואה. יש לכם כאן את הדף שיסביר לכם קצת על מה בתוכן ומה יהיה בתוך ההרצאה, על כל המושגים המבלבלים, על מה זה באמת שיווק, שיווק אונליין לעומת שיווק אופליין, למה גוגל משתלטים על העולם, קצת ללמוד על המנוע חיפוש ועל הרקע שלו והחזון שלו. דבר אל העברית, מושגים בשיווק באינטרנט. אחת הבעיות הגדולות שלנו זה שאנחנו לא כל כך מבינים מה אומר כל דבר. כיצד אני מקדם אתר בגוגל וכיצד אני משלם לגוגל פחות ומרוויח יותר. אז חסכו לעצמכם היום זמן, כסף ועוגמת נפש. תגיעו להרצאה שהיא ללא עלות, שנמצאת ברחוב שוהם 5 במתחם הבורסה ברמת גן, ותגיעו לכאן ביום שישי בעוד כ8 ימים, 17 שעות, 46 דקות ועוד 32 שניות במכללת הקריור בקומה שלישית, כדי להגיע וללמוד איך לצבור עוד לקוחות לעסק שלכם בזכות הכלי החזק הזה שנקרא שיווק באינטרנט. אני מצפה לראות אתכם שם. ביי ביי.